היי, ברוכים הבאים לסרטון. שרה אמרה לי היי, ברוכים הבאים לסרטון. התבלבלתי, שרה אמרה שזה ינצח, אז זה הולך לנצח ב50,000 שקל, ושרה אמרה לי שהוא יהיה המנצח. סתם, אבל גם זה לא ניצח. אוקיי, שרה, את טעית פעמיים, נתתי לך פעמיים להיות נכונה, גם זה לא ניצח. מה את יכולה לעשות? אני הפסדת, סתם. נתראה בסרטון הבא.